1927. An earthquake shatters Jerusalem. אני הייתי אז בחדר, אצל חכם ענתבי. ואני זוכר, הבית שלו היה על יד 4 בתי הכנסת הספרדים ברובע. היה לו בחדר שולחן פלטה ספרדי עם 2 ספסלים, והוא יושב בקצה, ויש לו לוח עם האותיות, והיה לו איזה עיפרון מסמן, והיינו קוראים א' פתח, ב' סגול, ב' שורוק, בו, ככה למדנו אז את השיטות לקרוא. ואני זוכר כשהגיע תורי, כי הילדים היו מסתובבים סביב הספסלים, כשכל אחד יושב על ידו, והוא היה מסמן, והילד היה קורא, ועובר קדימה הילד, ככה שרשרת. אני זוכר כשהגעתי אליו, ולא הספקתי, הייתי די נרגש, פתאום התחילה רעידת אדמה. הכל התחיל לזוז. אני זוכר עוד את המילה שהוא אמר, אדיו! כי זה היו אומרים בספרדית, אז היו אומרים, אדיו! לקח אותי, היות והייתי על ידו, לקח אותי ועוד ילד בידיים, ויצאנו החוצה מהבית מיד. אנחנו גרנו מרחק 100 מטר משם. ואז אני זוכר שגם בבית הכל נפל, כל הרהיטים, כל העניינים נפלו, לא היה הרס. מה שהרשים אותי במיוחד, לפעמים נזכרים במשהו, זה היה הבחור ממשפחת ג'יניה שנפצע בראש, והוא היה חבוש כולו לבן, תחבושת לבנה. In those years, many Jews were leaving the crowded and dark alleys of the old city, moving to new neighborhoods outside the walls. After the earthquake, the Havilio family left their home in the Jewish quarter. A short while after the outbreak of the Arab-Jewish conflict, the Arab landowners demanded that the Paritsky family vacate their home and the dairy that was in the Muslim quarter. In 1926, the Paritsky family also left the old city. At the end of the talk with Ephraim, we left the old city through the opening in the wall next to the Jaffa Gate.